העברית בלשון ימי הביניים לא הייתה לשון חיה, היא לא הייתה שפת אם, את זה אנחנו יודעים, אבל אף על פי כן, לפי אברהם אבן שושן, בנספח של המילון שלו, הוא כותב שמספר השורשים שחודשו בימי הביניים הוא 119. כלומר, כשלושה אחוזים של כל השורשים בעברית של ימינו. איך זה קרה? העברית לא הייתה שפת אם. הסיבה לכך היא העברית המשוערבת. העברית המשוערבת היא לשון ששימשה את היהודים בקהילות שדיברו ערבית בארצות האסלאם. היא הייתה דומה ללשון של הערבים, אבל כתבו אותה באלף בית העברי ולא הערבי. למשל, מרחבה כתבו מם, רש מרחב באותיות עבריות, לא כתבו מרחבה כמו שכותבים באותיות בערבית. אחד המאפיינים הבולטים של העברית המשוערבת, או בשמה אחר העברית היהודית או עברית טבעונית, על כל זה נדבר על השמות האלה בהמשך, אז אחד המאפיינים הבולטים הוא המילים והביטויים העבריים שמשולבים באוצר המילים של אותה עברית והעברית הזאת הביאה להרחבה ולחידוש במשמעויות, בצורות ובמבנים בשפה העברית. בפרק הזה נדבר על העברית של ימי הביניים, כאמור העברית היהודית, טבעונית, משוערבת. בקושי מדברים על העברית הזאת, בקושי מזכירים אותה ואנחנו נעשה לה כבוד בפרק הזה, בשיחה עם הדוקטור אורי מלמד. אתם על קולולושה? מתחילים.